שלישה בחודש סיוון, חוגגים את חג השבועות, ארבעה שמות לחג השבועות, חג השבועות, חג מתן תורה, חג התקציב וחג הביכורים. חג מתן תורה. החג נקרא כפי אלוקים נתן ביד משה רבינו את התורה לבני ישראל על הר שיני. עם ישראל קיבל את לוחות הברית ובהם עשרת הדיברות. א', אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. ב', לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ג', לא תישא את שם השם אלוהיך נשב. ד', זכור אל יום השבת לקדשו. ה', כבד את אביך ואת אמך. ו', לא תרצח. ז', לא תגנב. ח', לא תגנוב. ט', לא תענית רעך את שקר. י', לא תחמת בית רעך. חג הקציר, אלו הימים של סוף האביב ותחילת הקיץ. ובעונה זו קצרים את החיטה בשדה. זהו החג של החקלאי. חג הביכורים. בימים האלו מתחילים להיות פירות וירקות טובים למאכל. והחקלאים מביאים את הפירות והירקות שלהם לכהנים וללוויים שבבית המקדש שבירושלים. היהודים מגיעים לירושלים מכל הארץ. שבועות זה אחד משלושת הרגלים, כך אומרים היהודים תודה להשם. בשנת סביים, בין ספירת נחרב בית המקדש, מאז הצלחנו להביא לירושלים את הביכורים שלנו. אנחנו חוגגים את החג בטקסים בכל הארץ בבתי ספר, במושבים ובקיבוצים. ויעלה שפת המינים שהתברכה בהם ארצנו, כיתה שעורה, גפן, תאינה, רימון, זית, ובס.